דור אופיר, בן 29. אני גר בהוד השרון. אני עובד בקסטרו. איפה? בכפר סבא ג'ין. כבר כמעט 7 שנים. וכל התהליך הזה של המשחק פה זה השלב השני שלי. הייתי בקורס אצל אלן ברזילי. וזה ה-second step שלי. אחרי זה מאוד רוצה להירשם בסוף משחקנים, זה החלום שלי. מוכן? מוכן, וואו, איזה מיזו. רק, סליחה. לא, רגע, לפני שמוצאת את זה, להגיד כאן דברים. יש לך תמונות גם בלי זה כאן? כן, יש לי הרבה. אוקיי. לא, סתם כי אני מניחה שבגלל שאתה עובר כזה צעיר, שבלי איזה כאן אתה בכלל עובר ילד. מניחה, כאילו, נער, מה? גם עם פזור, בכלל יש לו מלא אופציות. כן, אוקיי. אז כאילו צריך לראות את זה. כי ככה, כאילו, אתה לא תראה בן 20, כאילו, בגלל הזקן. אבל יש משהו בחזות שלך שעובר מאוד צעיר. אני אין דמה. אני אמר שזה מחמא. סתם, לא. אני מרגיש בלב. אני שומע את זה עוד שאני נראה ילדון. אני מקווה את זה כמחמאה. כן, לא. רק מחמאה. לא, אני אומרת, במציאות זה מחמאה. אבל במשחק זה כאילו תלוי לאיזה תפקיד זה רלוונטי. כל דבר יכול להיות. ואתה יותר דרמטי, יותר קומי? איך אני אסביר את זה? אני מאוד מתחבר לקומדיות. זה הז'אנר נאמבר וואן שלי. אבל אני יכול להיות גם דרמטי הרבה. אוקיי. בסדר. אז אני אגיד כמה מילים על הסצנה הזאת. לא ראית אותה במקרה. לא, לא ראיתי. אז גם אני אגיד, כשאתם באים לאודישן,